אנחנו עוד מעט נפתח את ההופעה. אנא, חבו את הניידים. תיקחו לעצמכם חופשה קלה של שעה פלוס מהניידים. זה ממכר, תיזהרו. לא הניידים, כבר התמכרנו. החופשה זה ממכר. שימו לב, וראו זרתם. בכל אופן, מה שרציתי להגיד, אנחנו כבר התחלנו את היחסים. אתם ואני. אבל עוד מעט אנחנו נמשיך את היחסים ונרחיב אותם, שהשחקניות תכף תצגנה את עצמן וגם את אלדר המוזיקאי. אז אולי ניחשתם, אנחנו מדברים על יחסים. אז הופעה של תיאטרון פלייבק, בבקשה. שנים התחלתי לעבוד באיזשהו מקום פעם ראשונה, אחרי הרבה שנים שאני עובדת לבד. התחלתי לעבוד במקום שיש בו מנהלת, ושככה, שיש מישהו שאני צריכה לתת לו דין וחשבון על מה שאני עושה, ויש יעדים שאני צריכה לעמוד בהם, וזה לא פשוט. והמנהלת התחלפה ובמקומה הגיעה מישהי שרעדתי ממנה. היה בה משהו שנורא הקרין בשבילי, משהו קשוח קצת ולא גמיש. יותר צעירה ממני בגיל, ולמרות זאת הפחידה אותי. ויום אחד, ככה במסדרון, עברתי עם כוס קפה ודיברנו על משהו, ואז פתאום שאלתי אותה מה שלומך, והיא אמרה לי, אני מתגרשת. ופתאום מהמשפט הזה, פתאום נפתח בינינו ערוץ תקשורת אחר, לא של מנהלת ועובדת שלה, אלא משהו קצת מעבר, ופתאום אני כבר לאט לאט כל המחיצות ירדו, ואני היום יכולה להגיד לה מה שבא לי. אני לא מפחדת בכלל. גם אני בפלייבק ובכלל מנחה סדנאות בדרך כלל לבד. ועברו שנים וראיתי שאני יכולה לעשות את זה. זה בסדר, אני עומדת מול אנשים, אני יכולה להעביר סדנאות, הכל טוב. אמרתי, אבל מה לבד? מה זה הלבד הזה? והתחלתי לעבוד עם איזשהו מוזיקאי, שהתחיל לבוא לקבוצות. פתאום אמרתי לעצמי, אמרתי לו, בואו נעבוד ביחד. הרגשתי שאני רוצה לנסות לעבוד עם עוד מישהו. והתחלנו לעבוד ביחד, ועכשיו אנחנו עושים סדנאות שקשורות ליחסים. ואין לנו עוד יחסים. אנחנו בקושי מכירים אחד את השני. מסדנה לסדנה, מתכנון לתכנון, נרקמים בינינו היחסים. שגם נכנסים לתוך הסדנה. ולפעמים זה לא פשוט, בגלל שאני רגילה לעבוד לבד. מה פתאום הוא אומר, מה פתאום הוא הוסיף, יש לי את החזון שלי, מי נכנסים לי, מה פה קורה? אבל לפעמים יש את הרגעים שזה לא הכל עליי. אני יושבת בצד, יש מישהו שלוקח. והאנשים שבאים לסדנאות מרגישים שיש להם אבא ואמא. לא רק אמא. וזה די נחמד. מה עכשיו? לי קוראים שירלי. אני שושה. אלדר על המוזיקה ואני נורית, ואנחנו צוות תיאטרון פלייבק, משחק מהחיים. אז הסיפורים שלנו היו בנושא עבודה, אבל היחסים, כמובן כל היחסים. זוגיות, אהבה, הורים וילדים, כל מה שעולה לכם, כל מה שבא לכם לשתף, לספר, כל מה שמתאים לכם לספר היום. אז מי מכם יודע, מכיר, חווה תיאטרון פלייבק? ויש כאלה שזאת הפעם הראשונה שעדיין לא מכירים? אז בשביל אלו שעוד לא חוו, בתיאטרון הזה, ההצגה שתראו כאן, היא על פי סיפורים שהקהל פה אתם תחליטו לספר. כל פעם מישהו או מישהי יספרו סיפור, כאן לידי, ואנחנו נראה באימפרוביזציה משהו על פי הסיפור. אז תהיה אפשרות ל4 סיפורים, 4 מספרים ומספרות, אולי 5. ויש גם, הרבה פנים מוכרות פה,
ויש כאלו שמשחקים פלייבק, ויש להם ניסיון. תרימו יד בבקשה. תודה רבה. אז אתם המנוסים, יכול להיות שאנחנו נרחיב את יחסינו ונקדם אותם בהמשך, ונזמין אתכם, מי שירצה, להצטרף פה לאחד או שני סיפורים. תודה. חימום, חימום, חימום. גם אם לא מספיק חם לכם היום. מה שלומכם עכשיו? פה? טוב מאוד, נעים, טוב מאוד, קריר, יש פה מזגן, בחוץ, נוח, מה עוד? כן. עוד? יש, היא פה? איפה? היא בענייניה. מה? היא רוקדת. וואו, אז בואו ונראה ככה את ההתחלה הזאת, מה זה אומר, טוב, כיף. בבקשה. אני לא מאמינה לכיסאות האלה. אני לא מאמינה, זה לא מזרונים שם, וכל הסדנאות האלה, אני יכולה לשים את הטוסית שלי, לשים את הגב, להניח את השרירים, לשבת ולהסתכל. אולי תבוא איתנו? יש הופעה. רוצה לרקוד? בסדר. תבוא איתנו. לא. געגענו! תרקדי. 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 איך גדלת? איך עומדים? איך עומדים עם כל ה... גם מזגן וגם יושבים ולא עושים כלום. מקסימום מספרים משהו. תודה רבה. אז נכון, אחר כך אתם תצטרכו לצאת מהמזגן. מה לעשות? עוד משהו, כשאומרים יחסים, יש כמובן כל מיני יחסים כאלה ואחרים, לכל אחד קופץ משהו. אז אני מזמינה אתכם להגיד בכל רם את הדימויים שקופצים לכם כשאומרים את הכותרת יחסים או מפגשים. מה קופץ לכם ככה? זוגיות. זוגיות, כן? ודימוי, דימוי. חוסר תקשורת. חוסר תקשורת. מה עוד? אהבה. דימוי. כמו, זה נראה כמו, זה נשמע לכם כמו, זה מרגיש לכם כמו. קר? הר. ו? קיר וצמח מטפס. הר. גלים. איזה גלים? איזה גובה? גבוהים ונמוכים. בים. מה עוד? איפה? מפלי מים. מערבולת. וואו, הרבה דימויים של מים. מה עוד? פצצות. איפה? פצצות. פצצות. מסע. לא שמעתי, רגע. צדפים. תודה, וואו. לא חשבתי על זה. כן. מה? סברס. ממתקים. חול, ממתקים. טוב, נראה לי שעד כאן הזיכרון שלנו יכול עוד להכיל. אז בואו ונראה את הדימויים האלה של היחסים. צדפה. איזה גל אתה הולך להיות היום? נו, את טובעת? כן! את טובעת? כן, אני טובעת! טובעת? כן, אני לא טובעת. מתכוון להגיד אותך. לא מתכוון. לא, אבל זה כיף לי לטבוע. לפעמים זה כיף. תעמדי ישר.
לטפס על מישהו. טפס. ישר, אל תזוזי. אל תזוזי. אל תזוזי. אבל זה תוקע לי! לא, לא, לא. אבל זה תוקע לי! איי! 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 תצילי אותי מעצמי, תצילי אותי! תצילי אותי, אני מתמוטטת, תצילי אותי, די! תצילי! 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 כמו פנינה, בתוך צדפה. אחרי הפכו אותי לשושלת. אלישה מבודרת. אני אהיה שם כל החיים. אני לא יכולה לזוז משם. וכל פעם תוריד אותי ותצמיח אותי מתי שבא לה. אני בכלל לא רוצה להישאר בצדפה. יש דגל לבן. ומים? זה הסברס? אפשר לסברס לאחר כך. בואי. אז ביחד? תודה רבה. תודה רבה, אפשר לשבת. אז היינו בכל מיני מחוזות, גם בים, וטיפסנו, וסברסים, וצדפות, ופנינים, ועוד ועוד ועוד. והדימויים האלה, לאן לוקחים אתכם? איזה סיפור אתם רוצים לספר? מה קרה לכם פעם אחת שמתחבא מאחורי הדימוי הזה, וככה בא לכם, אתם רוצים, מעוניינים לראות אותו, לשבת לספר וגם לראות אותו שוב, לחוות אותו שוב. או אולי סיפור אחר שלא אמרתם את הדימוי שלו עדיין. לנשום עמוק, לנשום עמוק, יש לנו מספר ראשון, מחיאות כפיים. עוד לא הגיע לכאן, באמת, קצת עידוד, קצת עידוד. אז איך קוראים לך? גל. אתה נראה לי מוכר, גל. סיפרת פה כבר פעם סיפור? לא פה, אבל יכול להיות שבפסטיבל אחר. כן. אוקיי. גל, אז מה הסיפור שלך? הייתי עם נופר 8 חודשים, ובסוף, כאילו עכשיו, לפני שבועיים, היא אמרה לי כאילו זה לא הגיע כאילו ככה בבום, אבל היא אמרה לי שהיא לא אוהבת אותי מספיק, שזה בדיוק, בגלל זה הם צריכים להיפרד. אז זה הסיפור שלך. זה הכי בקצרה. איפה נמצאת? לא. לא, אוקיי. לא, אני רק רציתי לוודא, ליתר ביטחון. אז אתה יכול ככה לספר קודם כל, או לשתף אותנו, איזה דימוי קופץ לך עכשיו, שאתה מסתכל על היחסים ועל הסיום שלהם. עכשיו אני חושב על אש שהוסיפו לה יותר מדי שמן, עד שהיא גמרה את כל החמצן שבחדר, מהר מדי. כן. אתה יכול אולי לשתף אותנו ברגע אחד, סיטואציה אחת, סיפור אחד שזכור לך במיוחד מהיחסים? כל דבר שהוא שבא לך לספר עכשיו, שמתאים לך? אתה ונופר, נופר ואתה. יש לי... יש לי כמה, אני לא מצטער. יש לך כמה. הראשון שקופץ לך זה הסיפור. אוקיי. איך שהכרנו, זה היה בלילה סילבסטר, ממש בראשון לראשון כזה. אני
באתי לעבוד באיזה מועדון, הלכתי על קביים ועשיתי מין טקס אש כזה שיהיה בדיוק 5, 4, 3, 2, 1, אני רציתי שיהיה את הענן אש הגדול הזה. ובגלל זה כזה הייתי על קביים, אז נמנעתי כזה מלהסתכל על בחורות. ראיתי, לדעתי היו בחורות שהסתכלו עליי כאילו לקראת הנשיקה וזה, הייתי על קביים, זה היה מגניב לנשק אותי, אבל לא, רציתי לעשות את הטקס אש. אז עשיתי אותו, כאילו עשיתי בדיוק את הפיצוץ הגדול הזה בשנייה וזה, ואז דווקא הראשון שבא, כאילו, ואחרי זה כאילו המשכנו לרקוד וזה, ופתאום הגיע אליי איזה גבר, כאילו, כשאני על קביים רוקדים וזהו, הוא הגיע ואומר, תשמע, הפסדתי בהתערבות, אני צריך לנשק אותך. זאת אומרת, בחורות, לא, ואפילו... בדיוק ככה, כן. הפתעה? זהו, בדיוק ככה הרגשתי. לא רק שלא, טוב, אבל אמרתי, בסדר, אני בעיקרון אומר כן, זה מין כזה מוטו שלי, אני משתדל להגיד כן בחיים, אז אמרתי לו כן, אז הגשתי לו כזה, הוא היה די גבוה, אבל עדיין הייתי צריך להתכופף אליו קצת, אז הגשתי לו ככה, תלכי לנשיקה, אבל הוא נשק את הפה, ואחרי שנייה כזה הפסקתי את זה, כי שנייה זה הרבה זמן, אז כאילו הבנתי זה לא רק התערבות שהוא הפסיד בה. ואז מצאת חן בעיניו, בקיצור. אמרתי לו, אוקיי, תודה רבה, וזה, נמשיך, כאילו לא כך זה. ואז המשכתי לרקוד, ואז אמרתי לעצמי יופי, אז כמו שאמרת, כאילו, אז הייתה שנה חדשה, לא רק שלא נשקתי אף אחד, גם הראשון שנשקתי איתו בשנה, זה גבר, שיהיה לנו שנה מוצלחת. יופי, סבבה. אז... ואז דווקא ירדתי, ולפני זה ראיתי איזו בחורה ממש מגניבה, רוקדת איתי ורוקדת לבד, וכאילו אמרה לי בוא נרקוד ביחד וזה, וכאילו לא יכולתי, כי הייתי על קביים, רציתי כאילו לעבוד, לא רק לרקוד עם מישהי אחת. ירדתי מהקביים, פתאום אני רואה את הבחורה המגניבה הזאת הולכת, ואני רואה את הגבר הזה לידה, את הגבר שנשק אותי, אז אני כאילו, אתם הגעתם ביחד? אז אמרו לי כן, אז שאלתי אותה אם את יכולה להחזיר לי נשיקה? אז היא אמרה כן, ואז וככה הכרתי את נופר. וככה התחברתם. כן, זה היה לפני 8 חודשים. כן, ולאחרונה, לפני שבועיים. כן, אחרי שהיה באמת מדהים, כל הקשר, הקשר הראשון שראיתי אותו, כזה באמת משהו שאני יכול להמשיך איתו, משהו שיכול להיות המון זמן, אז אחרי זה פתאום היה לנו קשה גם במהלך הדרך, אבל... אז הקשר... הסתיים, ומה? מה היה קשה? כן. לשנינו יש המון אופי. ככה אני רוצה, וככה אני רוצה, הדימוי. כן. אוקיי, מה שלומך עכשיו? ככה באת לספר את זה, אם אתה יכול להגיד איזה משפט עכשיו, מה אתה מרגיש, איך אתה מסתכל על זה עכשיו, על סיום הקשר? היה לי מאוד קשה בסיום הקשר, ממש היה לי, עדיין כואב לי כשאני נזכר מזה. כואב. אבל גם פגשתי מישהי חדשה שהיא מדהימה אותי, אז עכשיו זה מעניין, זה שתי תחושות, גם מאוד כואב לי כשאני נזכר בה, ואני נזכר בכל מיני שטויות שהיינו עושים, היינו מחייכים המון שנינו, וצוחקים וכל מיני משפטים כאלה שאני נזכר בהם וזה כואב לי, ומצד שני אני גם מאוד שמח ומאוד מרגיש כזה בר מזל שפגשתי עכשיו מישהי שהיא גם מדהימה אותי, כמו שנופר מדהימה, כאילו אני לא יודע להשוות, אבל בשני המקרים כאילו וואו. אז זה הסיפור שלך להיום. מחיאות כפיים, תודה. גל. גל. אז עוד מעט נראה משהו על פי הסיפור שלך. בוא תבחר בבקשה. מי משתיהן גל? אני רוצה שהיא תהיה נופר. זה אני יודע. אוקיי, שושה תהיה נופר, אבל היא גם תוכל להחליף תפקידים. אז שירלי, אתה רוצה שתהיה גל? כן. אוקיי, אז עוד מעט נראה משהו, ותודה רבה. אז מה קרה פעם אחת? בואו ונראה.
גבוה. כמה שכל גבר יכול להיות גבוה בחיים שלו. אני גבוה. סנטה קלאוס ענקי. מוכן לתת נשיקות ואהבה ומתנות לכל העולם. אבל למה? ניצחתי בהתערבות. ניצחתי בהתערבות. הפסדתי בהתערבות. בלתי מושג. שם למעלה, עם האש שלו. אי אפשר לתפוס את זה. זה גבוה. היי, אתה שם. מתי תיגש אליי? ילדים בחופשה, יספחו תופסת ובקיץ ובין השדות
פגשתי מישהו. לא יודעת שחלב נוצרי, זה לא מתכון טוב. אף אחד מהם לא פה. תודה רבה. איך היה לך לראות את זה? כזה, טוב, כאילו, קשה, אני לא אוהב להשתמש במילה הזאת מדויק, אבל היו כמה דברים כן, שהם היו מדויקים, בדיוק ככה, בדיוק. בשנה הבאה, כן, כשאני הרגשתי שאני מתחיל לאבד אותה, אז כאילו, כן, רגע, אני אשתנה, לא. זה היה, תודה. תודה רבה לך, תודה רבה. אז תודה רבה לגל, שככה הרפא, ואפילו יש לו באופק הקרוב איזשהו משהו כזה שעושה לו שמח בלב. תודה רבה לך. כן. אפשר לנשום עמוק. אני חושבת שלפחות אחד או שניים פה באולם חוו כזאת חוויה דומה. אז תודה רבה שהזכרת לנו. לאן אנחנו עכשיו הולכים? איזו חוויה, איזה סיפור אתם רוצים עכשיו לספר? הנה המספרת הבאה. בסדר גמור. בואי, בבקשה. אז היא כמעט הגיעה, ואתם יודעים איך זה הולך עם המחיאות כפיים. תודה רבה. ברוכה הבאה. בבקשה, בואי. אז איך קוראים לך? סרה בת. עוד פעם? לאט לאט. סרה בת. סרה בת. סרה. סרה בת. כל פעם שאני אומרת את השם שלי, לא מבינים, אז סרה. שרה. כן. שרה או סרה בת. נכון. תודה רבה לך. בואי תגידי, את רואה, הנה אנחנו פה מקשיבים לך, מקשיבות לך. אוקיי. רציתי לתאר, נגיד, הרגשות פנימיות, וזה לגבי ההווה. בעצם אני, המון זמן, אני הסתכלתי בפייסבוק על כל הפסטיבלים האלו של מחול, ואני מדפדפת, וכל פעם אני רוצה להצטרף, לצאת, אבל כל פעם אני לא יכולה למצוא מישהי לבוא איתי, או אני מרגישה, לא יודעת את המילה בעברית, אבל self-conscious. את יודעת את המילה self-conscious? כן. כאילו, בגלל שאני יותר גדולה מאנשים אחרים, וגם בגלל שאני דתייה, אז חצי דתייה, אז חשבתי איך אני אמודד עם שבת, וכל פעם אני ראיתי, יש פסטיבל הזה, אבל... One minute. תראו, אנחנו מאוד רוצים להיות איתך בסיפור, ואני ערה לזה שיש שם ילדים למעלה ובוכים, ואולי אפילו קיבלו מכה, אני מצטערת. אז זהו. תודה רבה. מצטערת. חזרנו לסיפור שלך. אז את אומרת שהרבה פעמים את כבר מסתכלת בפייסבוק ומחפשת פסטיבלים שאת רוצה ללכת, ואת לא רוצה ללכת לבד. את מחפשת עם מי ללכת, וזה לא תמיד קל עבורך למצוא. נכון. אז וגם העניין של הכסף, זה די המון כסף, אבל סוף סוף אני ראיתי את הפסטיבל הזה, ואני הסתכלתי על התוכנית, וחשבתי שזה נראה לי מגניב, וכאילו אין לי חברים שכל כך מחוברים לסגנון של המחול הזה, אבל חשבתי, אוקיי, יאללה, אני אלך בעצמי.
אז אני כאילו קניתי את הכרטיס, ואז חשבתי, וואי, מה אני אעשה עם שבת, בלה בלה בלה, אבל אז ראיתי בפייסבוק שמישהו אחר גם שאל, מישהו אחר, מה, יש התייחסות לשבת, אז אני עניתי, ופתאום יש קבוצה לשבת, שזה אז מגניב. עשית הרבה הכנות, ואפילו הצלחת להתארגן עם שבת. כן, לא יודעת 100%, אבל אני מרגישה כמו, אני לא 100% בודדה, אבל עכשיו אני פה, אני הולכת לסדנאות, ואני עדיין מרגישה כמו, אני הכי גדולה בסדנה, ומרגישה כמו אנשים מסתכלים עליי, ועדיין מרגישה לא כל כך במקום. אז בעצם, אם את יכולה איזשהו סיפור, מלבד התחושה הזאת שהיא לא פשוטה לגמרי להרגיש את זה, את מה שסיפרת. אם את יכולה איזשהו סיפור מסוים שקרה פעם אחת, זה יכול להיות בפסטיבל הזה או בזמן אחר, משהו שאת רוצה לספר לנו, מה קרה פעם אחת? פעם אני מצאתי עוד כיתה לריקוד בירושלים, זה היה מכון מודרני, ושוב פעם היה לי פוחדת לצאת, לעשות את זה, ולא ידעתי אם זה יתאים לי, ואני הגעתי למקום, ואנשים היו נחמדים, אבל באיזשהו שלב, גם זה היה יותר כיתה שהם כבר התחילו את התהליך, אז זה לא כמו הכיתה הראשונה, זה היה, אז הם כולם כבר הכירו את כל הרוטין. את הרוטין, את התנועות, את התנועות, כאילו, אז כאילו המורה אומרת, אוקיי, יאללה, אתם מכירים את זה, בואו נעשה, אז אני הייתי כאילו מאחוריה, מנסה לעשות את זה, ואז באיזשהו שלב הם התחילו לעשות תנועות שאני לא 100% גמישה, אני לא הייתי יכולה לעשות כל מה שאנשים האחרים היו עושים, אז אני כאילו לקחתי את עצמי לצד, ואני הרגשתי מאוד לא בחלק, וזה מביש שאני לא יכולה להשתתף ולעשות את אותו תנועות, בגלל הם היו מאוד קשה, כאילו. ואת נשארת איתם עם הקבוצה הזאת, או שלא נשארת איתם? לא, אני לא חזרתי. לא נשארת, לא חזרת לשם. לא. ואיך החוויה שלך פה, עכשיו? האם את מצאת איזשהו מקום פה, שאת כן ככה יכולה לרקוד ולהרגיש חלק מהקבוצה? חצי, אבל חצי. אני לא, עדיין לא, עדיין לא. אני אוהבת לשחרר ולהרגיש חלק מהמוזיקה, אבל כל פעם שאני מנסה, יש לי את המוח שמדברת עליי ואומר, את לא כמו כולם, וכאילו, את סוג שונה מכולם, לא יודעת, זה הרגשות פנימיות. אז זה בעצם מה שרצית לשתף כשבאת לפה. כן. כן? אז תודה רבה, מחיאות כפיים. כן. לפני שאנחנו נראה משהו על פי הסיפור שלך, אני רוצה לשאול אתכם, למי מכם הייתה הרגשה דומה אי פעם? בבקשה להרים ידיים. תודה רבה, תודה. אז בואו ונראה. ללא בחירה. אפשר סולן ואפשר וללא בחירה. הפעם אני לא אזמין אותך לבחור, והם ישנו את התפקידים. אז בואו ונראה. פסטיבל. יש תנאי קבלה? אין תנאי קבלה. כל אחד יכול לבוא. כל אחד יכול לבוא. אני יכולה לבוא? אני יכולה לבוא? אני יכולה לבוא? עושים את זה? אני
הזאת? זה ככה? ככה עושים את זה? אני רוצה גם. אני רוצה גם. אז באתי. יש לי אומץ. אני לא נותנת לחששות לנהל. אני לא חוששת בכלל, באתי, אתם רואים, יש לי אומץ. אני באתי, אני פה. שאני רוצה, זה פעם אחת, זה להיכנס לחדר. יש שם מלא אנשים, ואני פשוט נכנסת כאילו טבעי. נכנסת, וכולם ביחד, אני אוהבת את התחושה הזאת שכולם ביחד. ולא רק אני ככה או ככה, ומישהו ככה או ככה. כולנו ביחד, אותם אנשים, אותו דבר. אתה גבוה, אתה נמוך, אתה אנגלית, אתה זה, אתה שומר שבת, אתה לא, אבל כולנו ביחד. שרה, אשליות. תפסיקי, הכל בסדר. תסתכלי, תראי איך כולם מסתכלים עלייך. תפסיקי לספר לעצמך סיפורים, שרה. את לא מתאימה פה. שקט. שרה. שקט, סליחה. שמעתי, ראיתי, אני מכירה את הקולות האלה, זה לא מעניין אותי. אני עכשיו הולכת לקנות כרטיס, אני אמצא קבוצה של שבת, אני אמצא את כל הדברים האלה, ואני פשוט יבוא. זה לא מעניין אותי, הקולות האלה כבר די. צאו לי מהראש, לא רוצה, בסדר? אני לא נכנעת פה, נקודה. שרה, תשימי לב. שרה זה body ways, פשוט, this is your way, find your way, שרה. פשוט תהיי, שרה. עזבי את כולם. מסתכלים עלייך כי את יפה. תראי, שרה. תהיי, שרה. אז אני לא יכולה להרים את הרגל עד לשם. אני לא יכולה. אני לא בטוחה שאני רוצה להרים את הרגל עד לשם. אני רוצה להרים את הרגל איך שבא לי. עד לפה. זה לא על יחסים הסיפור שלי. בכלל לא על יחסים. זה לא על יחסים. תגידו לי אתם, זה על יחסים או לא? יחסים? זה העיניים האלה שמסתכלות עליי? מה היחסים שלי איתכם, אה? מה היחסים שלי איתך אולי? שרה בן. יש מתחם, אם אתם לא יכולים להגיד שרה. ואתם שרה בן. כן, גם יש לי מבטא, נכון? נכון? זאת אני. שבת שלום. כולם. חג שמח. אני פה. תודה רבה. איך היה לך הסיפור שלך? אני אהבתי שתפסתם את השם הנכון שלי, זה היה כיף. כן, אני אהבתי את האשליות, את השיחה ביניכם. זה היה מאוד מתאים ולהגיד, אוקיי, די, אני באה, ואז לבוא, אבל אני אהבתי איך שאת, בכל זאת שבאתי, אני עדיין פחדתי. כאילו, זה לא היה, אני הייתי רוצה סיפור של happy ending, כאילו, אבל זה לא תמיד ככה, אפילו מתי שעושים את הדבר שקשה, לפעמים לא מקבלים מתנה בסוף, לפעמים זה עדיין קשה, זה לא... אז תודה רבה. אז תודה, והנה עלית לכאן ודיברת על זה ושיתפת בזה, ו-welcome לפסטיבל, תודה רבה, תודה לסיפור. יש פה פנים מוכרות, כמו שאמרתי קודם, של פלייבקיסטים ותיקים ומנוסים ומוכשרים, ורציתי לשאול אחד או שניים מכם שרוצים להצטרף. מי, מה, איפה, כמה, למה? אין לנו עדיין גבר על הבמה, בוא, בבקשה. נראה לי בואו, שניכם, בואו.
אז מצטרפים אלינו שני שחקנים מקבוצה אחרת. יש עוד מישהו שרוצה? אתה רוצה? אז בסיפור הזה שניהם הצטרפו. ברוכים הבאים. כן, בהחלט. נשים את זה על הרצפה. אז קבלו תציגו את עצמכם. קרן מאלמנטים ואמיר מפיר קמפיר. ברוכים הבאים לכולם. ויש לנו פה צוות מחוזק, ומשלוש קבוצות, 4 קבוצות, לא משנה, מהרבה קבוצות פלייבק, וככה זה צריך להיות. והסיפור הבא, לאן אתם רוצים לקחת אותנו? לאן? יש פה ילד שמרים יד, שלום גם לך, נעים מאוד. אז המספרת הבאה מגיעה, ביי, מחיאות כפיים, ברוכה הבאה. בבקשה. אז שמי ליליה, אחרי סיפור של שרה, אני מוכנה לספר חוויה שלי. וואו. כן, אז אני גיליתי עולם של פסטיבלים, אחרי איזה משבר, פשוט איזה מתנדב לקח אותי ממחלקה מסוימת, והביא אותי לפסטיבל. באוהל שלו אני גם לא נוהגת, אז זה היה לפני 2 וכל כך נהניתי שזאת הייתה שנה של פסטיבלים. אמרתי ככה, אני רוצה להעביר את החיים שלי. מפסטיבל לפסטיבל. כן, בדיוק, לפסטיבל, כן, כי כנראה הייתי צריכה לעשות איזה משהו. כן, אוקיי, והיה מקסים. גרתי אז עם שותף שעזר לי מאוד עם לקפל חפצים ואוהל ואני לא נוהגת. אז היה לך צוות שלם לעניין של הפסטיבלים. אחד סחב אותך לפסטיבלים, השני עזר לך לארוז את האוהלים וכל הציוד. נכון, אני גם לא של מחשב, אז השלישי קצת עזר לי, כן, עם המחשב ולחפש טרמפ. אוקיי, עברו 2, אני רוצה להרגיש אותה תחושה של כאילו עוד שנה שלמה עברה, שנה שעברה בלי פסטיבלים. איכשהו עברה שנה ועוד בודי וייס, ואני מעלה את הזיכרונות, אני אומרת ליליה, נו צי, איפה זה? טוב. הפעם אני באמת מרגישה כל הכבוד שיצאתי, עשיתי את זה, כי אני גרה ביישוב כזה שכולם טרמפים וכולם ראו אותי עם האוהל, ולא הבנתי כל כך, כולם אומרים כל הכבוד, סבתא של ארי ואלישה, כל הכבוד. כן, והפעם אני אמרתי ליליה כל הכבוד, כי זה באמת אני הרגשתי אוהל לבקש מחתן, שעושה לי פרצוף, שק שינה, בסדר, עשיתי את זה. עכשיו אני רואה, נגיד, אסים, שעשיתי אצלו את הריקוד סופי, אני רק מסתכלת אליו ואני, זהו, סחרחורת יש לי. ואני כל כך מתגעגעת לתחושה הזאת של הוואו הזה בהתחלה. וכל כך היה לי טוב עם אסיף. בהתחלה? בשנה הראשונה? עם אסיף בסיבוב סופי לפני 2. לפני 2. ועכשיו אני יותר עכשיו ככה זה יותר רגוע, התלהבות יותר רגועה. כן. ובקונטקט, לא, אני חייבת לספר משהו. גם היה לי קונטקט, כל הזמן של פסטיבל קונטקט. איפה קונטקט? הרגשתי פשוט מעולה.
ואז בחור אחד עובר פה, ואני זוכרת אותו מפעם הקודמת, אמרתי, הוא מסתכל אליי, אמרתי, גדי, כן, לא זוכר, אמרתי, מה, אני הזדקנתי, אני כבר לא, אמרתי, נו, זה מכנסיים, מכנסיים, אתה זוכר? הם נקראו שעשינו פלייבק, אז לא ברור? ברור. כן. אז הרבה געגועים להתלהבות הזאת ושל כן, ואני לא לפני שנתיים, וקצת קשה. לא מצליחה לשחזר. לקבל את המצב החדש באהבה ובהודיה. מחיאות כפיים, תודה למספרת. אפיזודות. ליליה. כן. ליליה. אפשר משם לראות? עוד רגע אחד, אנחנו נעשה את זה באימפרוביזציה פתוחה של אפיזודות, בסדר? אוקיי. כן, כן, אני אבוא איתך לשם. בטח, בטח, בואי. ביחד, אבל פה. משורה. אז נראה משהו על פי הסיפור ככה, הבזקים מהסיפור. בואו ונראה. רוצה שעוד פעם המכנסיים יקראו. ככה אני רוצה. אפשר? הלו? זוכרים אותי? מפעם קודמת?
פעם קודמת איזה מישהי בשם ליליה פה? אני מאוד מקווה שהיא הגיעה. ליליה? ליליה? אני לא זוכרת. סתם. ליליה? כמו סופה. כמו סופה. היה לך סיפור, ליליה? יופי, תודה. תודה רבה. מצאת את עצמך שמה? אני אהבתי איך היא נוגעת בחיים. משם רציתי שזה, לקבל משהו. אבל זה קיבל את הזווית אחרת. תודה רבה לך. תודה רבה על הסיפור. תודה רבה. אתם נשארים עוד סיבוב? אוקיי. אוקיי. סליחה? מי? שאלה יפה, אם זו הפעם הראשונה שהיא מספרת בפלייבק. כן. כן. פעם שנייה. אוקיי. אז... תודה. אז אנחנו ממשיכים למספר או למספרת הבאה. הנה היא פה. מחיאות כפיים. אפשר. יש עוד מישהו מהפלייבק ככה שמשחק פלייבק ורוצה לבוא לבמה? טוב, אחר כך יש סדנה אם תרצו, תבואו. בכל אופן. אז ברוכה הבאה. היי. איך קוראים לך? אביגיל. ומה הסיפור שלך? הסיפור שלי היה בקיץ הזה. הייתה לי חברה הכי טובה שטסתי איתה לפריז עם אמא שלי ואבא שלי, והיינו שם 8 ימים, היה ממש כיף. ואז שחזרנו, כאילו היינו כזה בביקורת דרכונים, היא התחילה ממש לבכות ולהגיד לי שמשהו קרה ושהיא צריכה לספר לי, וכזה לא הצליחה לדבר ונורא דאגתי ואמרתי לה מה קרה, ואז היא כזה רשמה לי בפתקים של האייפון, כזה היה לי חבר עד, היינו ביחד חצי שנה ונורא אהבתי אותו, ואז לקראת הסוף זה כבר לא התאים לי, זה כבר לא היה לי טוב, אז נפרדנו, כאילו אני נפרדתי ממנו, אבל במהלך הקיץ גם נורא התגעגעתי אליו, והיא ידעה את זה ודיברתי איתה על זה, ואז כשנחתנו בארץ אז היא אמרה לי
היא כאילו, היא הייתה איתו, סליחה, בסדר. שהיא הסתירה את זה ממני כאילו 3 שבועות, וכל הזמן שהיינו בפריז, ושהיה ממש ממש מדהים. וכזה לא ידעתי מה להגיד, כי גם היא ידעה את זה, וגם אם הייתה אומרת לי מההתחלה זה יכול כאילו להיפטר, וזה היה נורא נורא קשה, ולא ממש דיברנו על זה, כי היא סיפרה לי ממש לקראת הסוף, אז כאילו יצאנו החוצה וראינו את ההורים שלנו. זאת אומרת, היא ממש חיכתה לרגע הזה שלפני שאתם הולכות כל אחת עם המשפחה שלה. כן, לא נתנה לי כאילו בכלל מקום להגיב. זאת אומרת, אפילו לא הייתה לך אפשרות להגיב אליה. ואז אחר כך כזה דיברנו בטלפון, בהודעות, והיא גם כל הזמן כזה לא בכלל התנצלה, כאילו אמרה, כזה אמרה אני אמרתי לה שאני לא יודעת איך אני יכולה להיות חברה שלה אחרי זה, שזה מאוד מאוד פוגע, ואז היא אמרה שאני מוותרת על הקשר, שזאת החלטה שלי בסופו של דבר, ואז כאילו היו כמה ימים מאוד מאוד קשים, ואחר כך היו לי המון חברים שתמכו בי וגם המשפחה, ואז גם טסנו לאיסלנד והיה נורא נורא כיף. כן. ושאר החופש היה מאוד מאוד מוצלח, ואז היה כזה מסיבה של כמה חברים וראיתי אותה וזה שוב טיפה התפרץ ופתאום כאילו כל הזמן הזה פתאום היה לי משהו בתודעה שאמר לי שזה לטובה, שלמרות שהיא הייתה החברה הכי טובה שלי אולי זה נורת אזהרה שזה לא טוב לי יותר, ואז פתאום הבנתי שזה לא רק תהליך מחשבתי, שזה גם תהליך מעשי. ואז ביום הראשון של בית ספר, כאילו, גיליתי שאני גם איתה בכיתה, ואז גיליתי שאני במגמת תיאטרון, אז גיליתי שאני גם איתה בהפקה וגם בכל הקבוצות, ובעצם אני רק לא איתה באנגלית, וזה היה מאוד כאילו אירוני, וזה המשיך לזה שבהתחלה היא אמרה לי שהיא לא תהיה איתו, ואז פתאום ראיתי אותם מדברים ואמרתי לה, כאילו, מה קורה? כי החלטתי שאני כן אתן עוד הזדמנות לקשר, ואז היא אמרה לי שהיא רוצה להיות איתו, אז אמרתי לה שכבר תהיה איתו, שזה יותר גרוע שהם ביחד רגשית מאשר באמת ביחד. והיא עכשיו איתו, וזה כבר בכלל לא לגביו, אני רק טיפה מתגעגעת אליה, אבל... את מתגעגעת אליה. כן, אבל... למרות כל מה שקרה. כן. וברגע הראשון שהיא אמרה לך את זה, וראיתי כמה קשה לך, אולי את זוכרת את הרגש הזה שהיה לך הכי חזק באותו רגע? כאילו, נראה לי כזה בכלל לא קלטתי, כזה לא, כאילו הרגיש לי כזה, כאילו אבסורד, חשבתי שהיא סתם עובדת עליי או משהו כזה. והיום את ככה, כשאת מסתכלת על זה, זה עדיין ככה מאוד ככה חי אצלך הסיפור הזה, ואני רואה שזה עדיין כל כך כואב. יש משהו שאת הכי רוצה לראות כאן על הבמה? לא יודעת, אבל בסך הכל, למרות שזה כואב, אני אחרי זה, ואני גם בכל זאת, כאילו, אני רק בת 16 ויהיו עוד המון אנשים בחיים וחוויות, יש לי, מה שאני בעיקר מאוד שמחה זה שיש לי המון חברים טובים ומשפחה שבאמת מעבר ללעזור לי, אז כאילו זה כבר לא... שהם תומכים בך, שהיה לי מאוד מאוד כיף בכל זאת בתקופה הזאת, ושאני לא נותנת לזה להרוס לי, אבל שזה עדיין באמת, כאילו... כן, והנה את פה, ואת אפילו מספרת את הסיפור הזה, שהיא אומרת שהיא לא נתנה לזה להרוס לה, בגלל התמיכה שיש לה. ואת ככה יושבת כאן היום, את על הבמה, מספרת לכולם את הסיפור הזה שלך, באומץ רב, ככה ובפתיחות, ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, אם את יכולה לתת שם לסיפור הזה. לא יודעת, אבל אין לי שם, יש לי דימוי, זה דימוי, בסדר? דימוי זה מצוין. אחותי נתנה לי אותו. אחותך? הנה היא. כן.
ממתקים שנהיו חורים בשיניים. ממתקים שעשו חורים בשיניים. כן. כן. מחיאות כפיים לאביגיל. מסדרונות. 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 אנחנו ככה נשמע את הקולות ונראה דברים קצרים על פי הסיפור שסיפרת, ותודה רבה לך על הסיפור. טוב, אז אני אגיד. הייתי איתו, אני מצטערת, ביי. נגמר, את לא מבינה? זהו, הגענו לארץ. יא פחדנית אחת! לפחות תני לי להגיד לך מה שיש לי להגיד! יא פחדנית אחת! מה את חושבת שאת יכולה לרקוד על כל החתונות? יא פחדנית! מי את? מי את? נעמי, מי את? מה שהיה בינינו זה אמיתי?
מה זה? מה זה? זה מה שאת חושבת. זה החלטה שלך. עכשיו זה גם האחריות שלי? עכשיו זה הכל עליי? עכשיו אני צריכה להחליט? ומה עם מה שבינינו? ומה שהיה בינינו? מה עם כל הרגעים שיהיו בינינו? ומה עם הרגעים שהיו איתו? ומה עם זה כל מה שסיפרתי לך וכל מה שאמרתי? מה עם כל זה? תגידי, זה אני. זוכרת? אני זוכרת. אני זוכרת את הכל, אני זוכרת. רגע, אני זוכרת, תגידי. תודה רבה. אביגיל, איך היה לך לראות את הסיפור? ממש, ממש יפה. קשה לתאר את זה, אבל זה מאוד מיוחד. אז ככה, עכשיו כשאת חוזרת לשבת ליד אחותך, את יכולה להגיד לנו עוד איזשהו משפט? משפט? מה שאת רוצה. תודה, נראה לי, זה היה מאוד, מאוד יפה. תודה רבה לך, תודה רבה על הסיפור, תודה. תודה רבה לאמיר מפיר קמפיר קרן? קרן מאלמנטים, תודה רבה לכם, תודה. אז עוד רגע אנחנו נפרדים וכל אחד ימשיך בדרכו בפסטיבל. וננשום ככה נשימה עמוקה, ואם היה עכשיו עוד זמן לספר סיפורים, על מה הייתם רוצים לספר? ככה תזרקו לנו ואנחנו נתפוס כותרות, שמות של סיפורים.
על מה הייתם מספרים עכשיו? התחלנו עם כותרות, האם הם השתנו? שמירת נגיעה. אוקיי, מה עוד? שייט משפחתי. שכולם? הקיעו, אוקיי. נשמע טוב, כן? קבלת שבת ו? מכאן לאן? מה עוד ככה עכשיו היינו יכולים להתחיל הופעה חדשה? שוקולד. אוי, שוקולד זה הכי כיף לסיים איתו. אז בואו נזכר ביחד מה היה לנו כאן עכשיו. תצטרפו אלינו. כן, אתם מוזמנים. שיר הסיום. פעם אחת היו היה, פעם אחת היו היה, פעם אחת היו היה, פעם אחת היו היה, פעם אחת ביום חם היה מזגן וסיפורים. מישהו אסף את ליליה לחיים, והיא ממשיכה עם החיים. פעם אחת הייתה מישהי שלא היה לה פשוט לבוא לכאן, אבל לא הכל פשוט, היא באה. פעם אחת היו מערבולות, והיו גלים, והיה סברס, והיה הר כזה, וצמח מטפס על גדר, וממתקים עם חורים בשיניים. פעם אחת התחילה אהבה טובה, ואחר כך כבר לא, ועכשיו עוד פעם. פעם אחת היה סיפור חברות בין שתי בנות, ושהמשפחה תיסע ותקיא על הספינה, נעמי לא תהיה שם. תודה רבה לאלדר. תודה רבה לשושה. תודה רבה לשירלי. תודה רבה לכם שהקשבתם וסיפרתם ושתמשיכו ליהנות בפסטיבל ובכלל. תודה.